הוצאת ספרים. בשנת 1951, בבית מלאכה צר ברחוב יפו בירושלים, הקים הרב מילר את כריכיית האור לספרי קוד. הייתי בקר בתיקון לספרים עתיקים מאוד, יקרים מאוד. זה כריכיות אומנותית. במהלך עבודתו יצר הרב מילר כריכייה אומנותית, עבודת יד, מיוחדת לספרים עתיקים בסגנון שונה וייחודי. בשנת 1988 גרמה ההוצאה למהפך עולמי בתחום ספרי התפילה, עם פיתוחו של סידור פנימי בסידורים. עם התפתחות זו נולד הפונט דרוגולין מילר, צורת אות מוכרת ונעימה, המשרתת את הטקסט ומביאה אותו לבהירות מקסימלית. קיבלנו באמת מכתב אחד מאיזה רבי מלמד בחדר בשוויץ, שהגיע לו שם מהסידור, והוא סיפר שהיה תלמיד, ילד אחד, שהוא התקשה מאוד מאוד בקריאה, וכשהוא הביא לו את הסידור שלנו, אז הילד קלט את האותיות, קלט את הקריאה, ומילא גם קלט את התפילה. ההתפתחות הייתה מהירה. מתוצרת מועטה גדל ענף מילר ונרכשו מכונות דפוס, קיפול, כריכה ועוד. גם ייסדו את בית הדפוס מילר, הוצאה לאור וכריכייה, הכוללת את כל שלבי תהליך הנייר, עד למוגמר. כל זאת תוך הקפדה מלאה על מנת להגיע לתוצאה איכותית ומושלמת. הדפסה, קיפול הגיליונות לקונטרסים, תפירת הגיליונות, הדבקת הגיליונות, חיתוך השוליים, כריכה בצורה ידנית, הטבעות זהב, חיבור הכריכה לספר. במילר משתמשים בנייר בייבל, נייר איכותי שאינו מצהיב, אטום ודק מאוד. עובי הדף הינו קריטריון חשוב בספרים עבי קרס. הנייר מיובא מחול ודרושה מיומנות מיוחדת בכדי להשתמש בו נכונה. במילר עושים זאת בהצלחה. איכות ללא פשרות. כראשונים בתחום כריכות האור, פיתחו במילר תהליכי עיבוד ייחודיים המסייעים ליופי, להדר ולעמידות הספרים לאורך ימים ושנים. הוצאת מילר מציגה ליין עדכני ומהודר של יותר מ7,000 מוצרים בדגמים וצבעים שונים, המשלבים חריטות, הבלטות והטבעות. ישנה אפשרות להפוך את מוצרי מילר לאישיים על ידי הטבעת שם על המוצר. אחד השירותים המתקדמים שמעניקה הוצאת מילר הינו שירות הקסטם, הפקת מוצרים בעיצוב אישי ובהזמנה כמותית. שירות הקסטם מגשים את חלום הלקוח שבוחר צבע, מרקם, דיגום ותוכן. הסיסמה אומנות עם נשמה מבהירה את ההשקעה בכל דף, כריכה ומוצר. השקעה מחשבתית וטכנית בעיצוב מוצרים מלכותיים המעניקים מקום של כבוד לתפילה, תוך הגשמת זה כלי וענווהו, לפאר ולהדר בדברי קדושה. לאחרונה הוצאנו אגדה מאוד יפה שנקראת אגדת פראג. בפראג בשנת רפ"ז, זה לפני 500 שנה בערך, האגדה היא הראשונה שהוציאו אותה לא עם תמונות. התמונות היו בחיתוכי עץ. הוצאנו השנה את האגדה הזאת בצבעים. את האותיות, עשינו אותן אותיות בדיוק כמו שאותיות פראג נקראות, עשינו אותן חדשות. גם התמונות שמופיעות שם הוצאו מחדש, עם צבע יפה והכל מלא, עם הטבעות זהב, והגנה מאוד מאוד מיוחדת. המותג הכי חשוב שלנו מעבר לאיכות זה השירות. לקוחות מילר
נהנים מהמוצרים הייחודיים המיוצרים ב3 מוקדים בארץ, ירושלים, בני ברק ואלעד, ומשווקים גם בחנויות המובחרות. מלבד הלקוחות הפרטיים, ישנם ארגונים ומוסדות הרוכשים ממגוון מוצרי מילר. הוצאת מילר התרחבה אף מעבר לגבולות הארץ, ומוצריה נמכרים באנגליה, מרוקו, מקסיקו, פנמה, ברזיל, בלגיה וארצות הברית. Vesi